אני אקדם אותו, כי אחרי זה יהיה לא סידן. זה המהירות של הכתיבה או שזה מועט עכשיו? זה סרט אמיתי, זו המהירות האמיתית. עכשיו הוא יתחיל לכתוב את העמודה השנייה. הוא יכתוב עמודה עד לסוף, כמו ספר תורה שמגלגלים. הוא יכתוב רבע. לא. או שנייה. שאתה רבע חסים זה לתעלה, את הקוראה הזאת. אני מתקדם הטיפה. עכשיו רואים טיפה יותר. מתי שנה?